הנה, המסנו את הטרקטורון על המסעית שלנו, יצאנו לטיול שלנו, הנה, קנינו בדרך שוקו, ומה עוד קנינו בדרך? חטיפים. איזה? טאפו צ'יפס, פיסלי ומים. איך אפשר בלי טאפו צ'יפס? בואי, איזה מצחיק וחמוד. איזה פרפרים. טופיקי. נכון, טופיקי. יש כאן במבי. במבי. המבי. יש כאן את הכדור הארץ. רימונים אמיתי ויפה וקטן לילדים. רימונים. עכשיו אני אצלם את אבא מוריד את הטרקטורון. זהו? כל היחידה. לא תשם את העיניים! הוא נראה כמו יתוש. הוא נראה כמו יתוש. אז אני אצלם איך אנחנו כבר ניסע ביר. ליר ביר. אהבת קדימה. מנה? כן. שלוש, ארבע ו... אתה מצלם? כן.
העצים במסכנים האלה. חזיקי, אני רוצה לראות לשם, צריך שתיעלה. לא. לא. אין פה... סתם איזשהו משהו. אין פה חפירות ארכיאולוגיות. חשבנו שיש פה חפירות. עשינו את כל הדרך הזו דרך הקוצים. סתם. סתם. עכשיו נחזור את כל הדרך הזאת של הקוצים. נכון? הקבן תצלם אותנו. ולא את הקדימה. את רוצה לצלם? קחי. גשם של קוצים. גשם של קוצים. וואו. הנה קוץ. קוץ גדול. אוף מקום. אוף מהמקום שלי. תצלמי אותו. אוף מהמקום שלי. תן לי להחזיק. מפחדת לגעת בזה אפילו. כן. מכאן, לא צריכים אותך. קוץ אותי כאן, קוץ איזשהו מוזר כזה. תעצור רגע. רגע, נמצא פה בצל, טוב? יום הקוצים. איזה מזל שהתלבשנו טוב. נכנס לך דרך החור. בתים של דבורים. כן. לא נמשיך שם, נכון? לא. יאללה, חוזרים? כן. רגע, תוציא את הנה. נוציא את הקוץ. וואו. מה? נוסעים הביתה? כן. מספיק? כן. טוב, עכשיו אבא יעשה דריפט, כן? כן. דריפט עם האוטו. מוכנים? כן. אני צריכה לא לזוז. יאללה אבא, נוסעים הביתה. זהו, הגענו. אוי. מישהו פה נרדם.
הגענו. אבא, זה מאוד יפה. אולי נעשה עם זה קליפ. יאללה. Like.